שלום לכולם, היום אנחנו רוצים להראות לכם איך אפשר להפוך תמונה לסרטון בכמה קליקים פשוטים, וכל זה בעזרת בינה מלאכותית. אז כמו שאתם רואים, יש לנו את פיקלאפס. אנחנו בוחרים תמונה לסרטון, נלחץ על זה, זה ייכנס לנו להסבר יותר מורחב איך עושים את זה. בסך הכל אתם צריכים להיכנס לג'נרייט, זה בתוך השרת דיסקורד, אתם כותבים /animate, ואז הוא נותן לכם אופציה להעלות את התמונה. כמו שאתם רואים, העליתי תמונה של קוסם, אני רוצה להוסיף לו גם פרומפט. אתם רואים, יש לי פה הגדרה של פרומפט, אני כותב לו, אני רוצה שכל הקוסם יזוז. לאחר שאני מסיים לכתוב, אני פשוט עושה Enter, שולח, עכשיו שיגיע תורי, הוא יעשה את זה. בינתיים נראה לכם קצת עבודות של אנשים אחרים. אתם רואים, החתול כולו זז, כנראה שזה היה תמונה. הנה, זה אחד לפניי, עכשיו יגיע תורנו. בואו נראה למה הוא יהפוך לי את הקוסם. אז כמו שאנחנו רואים, כל הקוסם זז בדיוק כמו שביקשתי ממנו. אם אתה לא מרוצה, אתה יכול לבקש ממנו שוב או לשלוח שוב. וזה הכל להיום. תודה לכם.